איך לדאוג לכך שספר התורה שאנחנו קוראים מתוכו בבית הכנסת, יהיה ללא דופי? איך נגשר בין קדם לקדמה? יצאנו לסייר במכון לחידוש ספרי תורה. אם הרמב״ם היה נכנס היום לבית כנסת, בכל מקום בעולם, והיה פותח את ספר התורה, היה רואה שהוא יכול לקרוא אותו דבר כמו שאנחנו קוראים היום מספר התורה. איך בעצם ספרי התורה נשמרו בצורה כל כך מדויקת ולאורך אלפי שנה? הדבר נובע מזה שבעצם הסופר, שאנחנו קוראים לו סופר סתם, הוא לא רק כותב, הוא גם צריך לספור את מספר האותיות של ספר התורה. הם כתובים על סוגי קלף שונים, כולם מאורות של בהמה טהורה, הם נהפכים לדבר קדוש רק בעקבות זה שהסופר אומר לראה, אני כותב לשם קדושת ספר התורה, וכל שם השם לשם קדושת שם השם. בלי זה, ספר התורה לא יהיה כשר. ספר תורה אחד לוקח לכתוב בממוצע קרוב לשנה. ספר תורה שאנחנו רואים לפנינו נכתב בתימן לפני 200 שנה. אנחנו יכולים לראות שיש פה שורות ריקות. מצד שני, צבע הגביל הוא צבע מאוד מאוד כהה. האור הזה מעובד באפצים, ולכן הוא מקבל את הצבע המאוד כהה של הדמדם כמעט. וזה מייחד את הספרי תורה התימנים. לידו אנחנו רואים ספר תורה איטלקי, וכבר כאן אנחנו רואים כשא' הצבע שונה, העיבוד שונה, אבל עדיין זה סוג של גביל, שתי השכבות ביחד והרבה יותר רך ממה שאנחנו רגילים היום. לידו יש לנו פה ספר תורה שנכתב במרוקו, גם כן כ-180 שנה. פה כבר העיבוד נעשה באפצים, הוא יותר קשה, וזה כבר לא גביל, זה קלף. הספר תורה האחרון שאנחנו רואים כאן נכתב בגרמניה בסוף המאה ה-19. עדיין יש סימנים ועקבות של אותיות מיוחדות שסופר הסתם היה מלפף אותם. רואים פה את האות פי שהיא מלופפת לעומת האות פי הרגילה. ספרי תורה במשך הזמן נפגעים בלחות, ברטיבות לפעמים. בנוסף, בגלל העובש ובגלל הסיד שנוצר, האותיות נמחקות. מתפוררות, מה שאנחנו קוראים אותיות שבורות. אנחנו מעבירים את הספר תהליך של ניקוי, תהליך של שימור. המטרה היא שבעצם לא יהיה שינוי מבחינת הצורה של האותיות, שאנחנו, כשנקרא בספר, לא נרגיש שהספר עבר תיקון. בנוסף, אנחנו עוסקים בסימון סודי נגד גניבה, לכל ספר. זה גם עוזר לנו לתארך את הספרים. ויכולים ליצור לכל ספר תורה מעין תעודת זהות. וזה אומר שספר תורה שניתן לבית כנסת לפני עשרות שנים על ידי משפחה, באים הנכדים ומבקשים לראות האם הספר קיים ולפעמים רוצים אותו חזרה, אין להם שום אמצעי זיהוי כי לא כתוב בשום מקום למי הספר שייך ומתי הוא נכתב. אצלנו אנחנו מפיקים תעודת בעלות לכל ספר, ובאמצעות זה אנחנו יכולים לתת אותו חזרה לבעלים. בעבר, כדי לבצע את הבדיקה של ספר תורה, היו יושבים שני אנשים, ואחד היה צריך להקריא לשני את כל ספר התורה מתחילתו ועד סופו. היום אנחנו יכולים להשתמש בקדמה לצורך העניין הזה. המחשב פשוט בודק אות אחרי אות, האם כתוב בדיוק אותו דבר כמו שצריך להיות כתוב במקור. דרך הקדם לקדמה, אנחנו בעצם משמרים את השורשים שלנו, וזה סוד קיומנו גם בארץ ישראל וגם בעולם כולו. דרך הספרי תורה, דרך הקהילות הנידחות ביותר, שלפעמים נמצאים מספר אנשים בודדים, אם יש ספר תורה, הקהילה קיימת.